אני בחרתי דווקא פה כי רוב החיים שלי חייתי כאן. יש עוד הרבה מקומות יפים, אבל בחרתי את המפסת שלי. כן, אנחנו באנו, הנה באנו ב-1961, בדיוק נחמן נולד, וזה הבית מאז עד היום, עד הסוף. בהתחלה עבדתי פרדס, ואחרי זה עברתי למפעל, מפעל מתכת, ואחרי מפעל המתכת עברתי לנגריה, בתצוגה מכרתי כרייתים. ואחרי זה במיני מרקט, ואחר כך בסופרמרקט, בחשמל, רוב הזמן, רוב החיים עבדתי בחשמל. אני הייתי רוצה לשמר שהצעירים שלנו יעשו בדיוק מה שאנחנו עשינו עם הילדים שלנו. היינו מטיילים כל הזמן, היינו עושים חגיגות איתם, כן, עבדנו קשה עם חגיגות. לצערי עכשיו אני לא רואה זאת, כי זה פשוט, או שאין להם זמן, הצעירים, או שפשוט לא מעניין אותם. בר מצוות, כל חג, פסח, כל חג, עבדנו קשה, אני בתור חשמלאי, עבדתי קשה מאוד, כן, שבועות שלמים. כן, שיהיה טוב, כן, וזה באמת הצליח. והילדים קיבלו באמת חינוך כמו שצריך להיות, עם חגיגות, עם מקום. שם היה מפגש, כן, היינו נפגשים, כן. דור רביעי. מאושר. הדור רביעי, זה, אני אספר מה שאמא שלי, זיכרונה לברכה, אמרה פעם. היא אומרת ככה, הבנים, אחר כך, הנכדים זה חיסכון. והעניינים זה ריבית דריבית. אז גם אני אומר שטוב שהגענו לעניינים, אולי יהיו עוד עניינים, כן? וזה טוב מאוד, זה אושר הכי גדול שיש.